יש לנו פלפלים טימיים, בריאים, טבעונים, צמחוניים, פרווה, ברוטב עגבניות, מנה קלה להכנה וטעימה. נסו ותהנו בתיאבון. לקחתי כ-5 כוסות בחד פעמי של קינוע. זה כמעט יצא לי 500 גרם, כמעט. שמתי בתוך קערה. אני מוסיפה בצל אחד גדול קצוץ דק, גם עגבנייה אחת קצוצה דק, חצי כוס פטרוזיליה ושמיר קצוצים דק. אפשר רק את זה, רק פטרוזיליה, רק שמיר, מה שאתם מעדיפים זה בסדר. אני אוסיף מלח, נראה לי כאן ככפית או לפי הטעם, טיפה יותר, כפית שטוחה, פלפל שחור גרוס לבן, שמן זית, אחת, שתיים, שלוש כפות בערך. עוד אני מוסיפה חופן של או חמוציות או צימוקים או אוכמניות, מה שיש לכם כחופן, אפשר גם וגם. את כל זה אני מערבבת. אז הקינוע שלנו בערך תופחת פי 2-3 כל גרגר. אני מוסיפה כוס מים מהברז, אפילו עוד כוס אחת אני אוסיף כדי שהיא תוכל להתבשל לנו בתוך הממולה. עוד כוס אחת, אז זה 2 כוסות של מים בערך. הכנתי כבר פלפלים ככה חתוכים וחתכתי להם את ה... מכסה. אני שומרת, אם אתם רוצים בלי המכסה לבשל גם אתם יכולים. עכשיו מה שאני עושה זה ממלא את הפלפלים שלי אם אתם רוצים יותר כמות של פלפלים אז תכינו, כי המלית היא פה בכמות גדולה. אז ככה אני ממלא את הכל, לא צריך עד למעלה, להוריד 3/4 פלפל כי זה תופח לנו. ואם נשארת לכם מילית או שאתם שומרים אותה לפעם הבאה, ממלאים גם קישואים, חצילים, או שפשוט תבשלו אותה כמו אורס ככה על אש קטנה. אז אני אסיים למלא. לרוטב אני לוקחת עגבניות חתוכות דק 400 גרם, 2 קופסאות. אם אתם רוצים תשלבו גם עגבניות ככה חתוכות שאתם חתכתם כמובן, וקצת עם מים ורסק. אני ממלאה את הקופסה במי ברז. בערך 2 שיספיק לנו. פפריקה חריפה, מתוקה, מה שיש לכם. כפית וחצי בערך. מי שרוצה שום, בבקשה, זה הזמן. פפריקה חריפה, מעט. פלפל שחור, רגיל, גרוס, קורט. מלח, ככפית או לפי הטעם. טיפה יותר מה שאתם מחליטים. שמן זית כמובן, כף,
שתיים בערך. אפשר לאזן עם טיפה של סוכר מי שרוצה. אתם מתואמים שהכל ככה טעים לכם, אין חמיצות והכל ככה בטעם טוב, כי עכשיו אנחנו ככה מבשלים את הפלפלים שלנו. אני אוסיף טיפה של סוכר, כפית, בערך חצי כפית, כפית, אתם מחליטים. אני אטעם שזה מוזן לי. אז הפלפלים שמילינו קודם, עכשיו אני שופכת ככה שיצא לתוך הפלפלים, מלא אותם שהמלית לא תצא החוצה, אלא פשוט שהנוזלים יבשלו לי את הקינוע, כי הפלפל מונע מהנוזלים ככה לחדור פנימה. אני מכסה עם המכסים שיש לנו, להתאים בחזרה בערך. עכשיו כמובן להביא את זה לידי רתיחה, לחסות ולבשל כמשהו כמו 40 דקות עד שהפלפלים רכים. ממה שנשאר לנו הקינוע אני מבשלת, אפשר להוסיף לה עוד כוס של מים ולבשל אותה על אש קטנה כמו אורז, ואז תהיה לנו גם כן ארוחה של קינוע מבושלת, וזה מאוד מאוד טעים ובריא. את הקינוע אני מעבירה לסיר ואני מבשלת על אש קטנה ככה כרבע שעה, 17 דקות, עד שהקינוע מוכנה לנו. אני אוסיף עוד מים בכוס כזו, כוס אחת. זה בערך חצי כמות של קינוע נשארה לנו. אז ככה הרווחנו מקינוע שני תבשילים, קינוע לבד וקינוע בתוך פלפלים, שעוד מעט יהיו לנו מוכנים. פלפלים ממולאים עם קינוע, ירקות, צימוקים, חמוציות, ברוטב עגבניות, מנה פר וצמחונית, טבעונית, בריאה וקלה להכנה. כל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו. בתיאבון.